שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד. ליפול לים, על הגויים. על הסודני, בתחנה מרכזית בגן, בעזרת השם בגינה. מה זה? אנחנו בתל אביב, ביד אליהו. שכנים בלחץ. אדם רץ. הסתיימה, מקווים שזה שב, מקווים שזה תקלה, בעזרת השם. זה לא תקלה, זה פיצוץ. אימאלה. תתרחקי מפה רגע. אימאלה. תרחקי. על הגויים, על הגויים. על הגויים. אבישג? מה את בוכה כפרה? הכל בסדר. יואי, אמאלה, זה בבעלה. לא, היא לא צריכה להיות בבעלה. אבישג?